תשוב נא גם אם לפתחת אהוב ליבי שתחזור ביום מן הימים. בתחילה חיכיתי לסימן לפרח וחיכיתי עוד אך לשווא, עצובה בודדת ערירית בבית ניגרת פרח ומכתב. אז הילם חמד את ידי לקח לו ונשק על פי בשפתיו, בשמחה בסער אז שלא הייתי ניגרת פרח ומכתב. שחר לי נשבע האלם כי ישוב עם ליל אך לא שם, גלמודה השקפתי מחלון החדר והנה שליח עם מכתב. מכתבך השלחתי אך אליו קרצתי במבט עיניים שובב, והוא בא כארס כברה קלח לו והותיר צלקת ומכתב. היא אמר תשובנה גם אם לי הבטחת אהוב ליבי שתחזור ביום מן הימים, שתחזור ביום מן הימים, שתחזור ביום מן הימים, שתחזור ביום מן הימים.